תשמעו קטע, התושבים הישראלים בדרום תל אביב טוענים כבר שנים שהם הפכו להיות המיעוט, והאוכלוסייה הזרה שהגיעה מאפריקה ומאזורים נוספים בעידוד הממשלה הפכה להיות הרוב. אז אנחנו יצאנו ובדקנו, והגיעו לנו נתונים מאוד מאוד מעניינים. בשנה האחרונה זה התפוצץ עלינו בבת אחת, ואנחנו מתמודדים עם מציאות של צמצום של הכיתות שלנו והכנסה של ילדי עובדים זרים לתוך הכיתות. בשנת הלימודים הקרובה, שתחל בספטמבר 2020, יתחילו ללמוד בבתי הספר היסודיים הממלכתיים בדרום תל אביב, בכיתה א', 496 ילדים עם דרכון זר. הילדים הישראלים שיתחילו ללמוד הם סך הכל 70 במספר. המשמעות של המספרים ברורה, בתוך כעשור האוכלוסייה הזרה גדלה בחינוך הממלכתי בכיתות א' פי 15 אל מול האוכלוסייה הישראלית שהצטמקה במחצית. הישראלים נוערים החוצה מדרום תל אביב. היום אני ממשפחתי גרים בפרדס חנה, היו הרבה מאוד אנשים זרוקים על מדרכות, נראים הומלסים, חלקם מבריקים, ילדנו, חזרנו הביתה עם תינוק והיינו איתו. 7 חודשים בסך הכל, באזור של הגדוד העברי, זה מה שהיינו מסוגלים בעצם לחוות. אחרים, חילונים גמורים, בוחרים לשלוח את הילדים שלהם במקום לחינוך הממלכתי, דווקא לחינוך הממלכתי-דתי. יש מחשבה שיבואו אוכלוסיות, אבל בפועל כשהם מגיעים לגיל חינוך והם רואים את מצב החינוך בדרום העיר, הם מתפרקים. פה יש הילדים שלהם גדלים, הם מנסים להעביר אותם לחינוך בצפון העיר, ואם הם לא מספיקים, הם עוזבים. בסופו של דבר החצים מופנים לכל עבר, התושבים מפנים את האצבע המאשימה לעירייה, העירייה טוענת שהממשלה אחראית. אני לא אגיד שהמצב הוא לא קשה, באמת אני אומרת בכאב, הממשלה הביאה את האוכלוסייה הזרה, הורידה אותם בלווינסקי ואמרה עכשיו זה בעיה של חולדאי, לא מעבירים להם כספים, מבזרים להם הבטחות מפה ועד להודעה חדשה, ולא אכפת להם, פשוט הממשלה לא אכפת מתושבי הדרום. תושבי דרום תל אביב טוענים, החיים שלנו הפכו לסבל ואף אחד לא דואג לנו.